יש! זה סוף סוף הגיע. זה יהיה יום ההולדת הכי לם. כולם כל כך שקטים. הם בטח מתכננים לי מסיבת הפתעה. חשוב שתזכור לראות מופתע כשתראה הר של מתנות על השולחן. או באמת, לא הייתם צריכים... כן, הנציב, הדאגות שלך מובנות. הלו, כבודו, אני מצטער מאוד להעיר אותך. אדוני ראש העיר. אדוני, זו ראש כוח הסיוע לנשים. הנה. כן? נהיה איתך עוד רגע, נורטון. מצטער, בן, אנחנו באמצע כמה דברים חשובים כרגע. תסלח לי. אבל היום יום שבת. שכחתם? יום שבת? נכון, בן. אבל לצערי, לפעמים מבוגרים צריכים לעבוד גם בשבת. עכשיו הבנתי. כן, הם כן, מעמידים בטח, פנים שהם לא זוכרים את היום הולדת שלי. הם בטח החביאו את כל המתנות. ברור מדי. אני כבר אחכה לך כאן. אפילו לא תרגישו שאני פה. כן, בטח. בינגו. נורטון, ההזמנות היו מסודרות לפי האלף בית. מה עשית? מה נכנס בך? אף אחד כאן לא יודע איזה יום היום. ברור שאנחנו יודעים. היום אני צריך לנאום לפני כל עובדי העירייה. אז למה שלא תלך ותראה מה גברת דיבו תכינה לארוחת בוקר? תודה, נורטון. תודה, גברת דיבוט. ידעתי שאת תזכרי. שאני אפתח עכשיו? מצחיק מאוד, נורטון. זו מתנה לחברה מקבוצת המז'ונג שלי. מז'ונג? אין לך מושג כמה קשה לעטוף מחזיקי סירים. טוב. אני לא מאמין שזה קורה לי. נורטון, כמעט שכחתי. יש לי משהו מאוד חשוב להגיד לך. כן? אמא שלך התקשרה. ביקשו ממנה לעשות כתבה על פנדה נדירה, והיא לא תוכל לחזור לסוף השבוע. מצטער, בן. אולי בשבוע הבא? בטח, אבא. תמסור לאמא שאמרתי בהצלחה עם הכתבה על הפנדה. אמסור. אני פשוט לא מאמין. הם באמת שכחו את יום ההולדת שלי. לאף אחד כאן בכלל לא אכפת ממני. בלעדיי, יהיה להם יותר זמן לעשות את שיחות הטלפון שלהם. היי, זה רעיון. אולי יהיה לי הרבה יותר טוב אצל טופו. שוברט, תצטרף אליי לסלון, יש לנו אורחים. אני נורא מאחר, אמא. קשקשים, תביא אותו. אוי, תתקרב אליי, שק חרציות אחד. שוברט, זוכר את החברה שלי עדנה קרבס והבן שלה סטיבן? הוא למד איתך. סטיבן שלי נהיה מולטי מיליונר כשהמציא עפיפון חשמלי אלחוטי. כמה נפלא. אז שוברט, ספר לנו מה אתה עושה עם עצמך. אני האחראי על צמחייה וזיבול בסנטרל פארק. זה אומר שהוא גוזם את הדשא ומנקה את הפחים, אמא. זה רק זמני. אני בעצם עובד על תגלית מדהימה שבלי ספק תביא לי אושר ופרסום. שופס, תמיד חולם. טוב, אנחנו הולכים להעיף עפיפונים. בהצלחה עם התגלית שלך. שוברט, מתי תפסיק להתבטל ותגרום גאווה לאמא שלך כמו סטיבן? היום, אמא. היום הוא היום ששוברט שופס יתפוס את ילדת הפרא וישאיר חותם על העולם. חשבתי שאתה מבלה עם המשפחה היום. כולם היו עסוקים מדי בשביל לזכור את יום ההולדת שלי. באמת? אז החלטתי לברוח מהבית ולהצטרף אלייך. אלה חדשות טובות, אבל אני לא ממש מבינה. מה זה יום הולדת? טופו, יום הולדת זה היום הכי נפלא בשנה. אמורות להיות ביום הזה הרבה מתנות, ועוגה וגם מסיבות. כולם חוגגים איתך את היום שנולדת בו. טוב, אני לא יודעת באיזה יום נולדתי. לא. אבל אני כן יודעת שכל יום הוא חגיגה.
והיום אנחנו נחגוג לך יום הולדת ביחד. עפיפון אלחוטי, מגוחך, הוא יעוף ויעלם. לרדת מהדשא ולא להדביק מסטיק מתחת הספסל. את? יכולת לתפוס, היא הייתה כאן! היא הייתה כאן! הייתה כאן! אז אמרתי, טופו, מה אנחנו עושים בגן החיות? אוכל. גברת דיבוט אף פעם לא שוכחת להביא לי אוכל בסופי שבוע. סנדוויץ' עם חמת בוטנים. תרגיל יפה, אבל רק בוטן אחד לשלושתנו? סבלנות, נורטון. טופו, מה את עושה? תודה רבה, חצוצרה. לא רק בוטן, חמאת בוטנים. זה טעים. בדרך כלל אני יותר אוהב עם גרגירים, אבל גם החלקה בכלל לא רעה. רואה? גם מנצ'מה אוהב. מה זה? כדור שלג, אבל 28 מעלות. אלו קופי השלג. קדימה! אתה ראשון, נורטון. אנחנו מוקפים. לא להרבה זמן, נורטון. תראה, אני אתקוף מקדימה ואתה תבוא מהצד. אל תירא עד שלא תראה את הלבן של העיניים שלהם. לפעמים אני תוהה מאיפה את לומדת את הדברים שאת יודעת. קוף! פספסת! אוי לא, הטלפון שלי. מה אני אעשה? אבל נורטון, אתה לא צריך את הטל הזה בפארק. אנחנו עושים ככה. הלו, נורטון, הלו! את צודקת. נראה לי שהוא כבר במילא מקולקל. זה הסנטור. הוא רוצה לדעת אם אתה יכול להיפגש עם שגריר גוביה. טוב, בוא נבדוק את הלוח. אני לא רואה למה לא. כל מה שיש הערב זה, בוא נראה, ארוחת יום הולדת לנורטון. זה בסדר. שכחנו את יום ההולדת של נורטון! לאן הוא הלך? מלקולם, יש לך מושג איפה הוא? לא, הוא לא אמר לי כלום. אולי הוא הלך סתם לטייל קצת בפארק. אבל הוא לא ביקש ממני להסיע אותו. התיק שלו נעלם וגם הגיימבוי שלו. אני מתחיל לדאוג. אני מתקשר אליו. הלו? האם נורטון נמצא? אני לא יודע מה, אבל משהו קרה לו. תשיג לי את מפכ"ל המשטרה. אני רוצה צוותי פיקוד בכל העיר. אף אחד לא חוזר עד שלא מוצאים אותו. לקח למשטרה 3 ימים כן, למצוא אני את מכיר, החתול אני שלי. אני אמצא אני אותו עושה את כל בעצמי. ההודעות שיגיעו ישירות אליו. הם יערכו חגיגה לכבודי כשאני אתפוס את הגמדה הזאת. כן, עקבות של ילדטוס פראוס. פרימיטיבית, תפסתי! אנחנו מחפשים את הבן של ראש העיר, נורטון בורדן. ראית אותו? תן לי לחשוב. הוא עם הילדה, ואם ימצאו את נורטון, ימצאו גם אותה. והתקוות שלי לתגלית יעבדו. ראיתי ילד כאן בבוקר, מצאתי את הכובע שהוא השאיר. כן, זה הכובע שלו. הוא אמר משהו על לעזוב את המקום הזה לתמיד, אז אני חושש שלא תמצאו אותו בפארק. כולם לצאת. הציפור עזבה את הקן.
אני עדיין לא מאמין שאכלתי חמת בוטנים של פיל. וואו, טופו, זה יום הולדת ממש כיפי. וואו, מעניין מה קורה. הם בטח מחפשים מישהו חשוב. קדימה, נורטון, בוא נחזור לעץ שלי. נראה לי ש... אתה בא, נורטון? אפשר לעשות עוד יום הולדתים בבית. את בטוחה שזה בסדר שאני נשאר כאן? בטח. תישן במקום של מנשמה. וואו, כבר 4 אחרי הצהריים. בדרך כלל בשעה הזאת אני כבר בבית. ומה קורה אז? טוב, בדרך כלל אבא שלי ואני יושבים יחד, ואני מספר לו על היום שלי. מה קרה בכיתה? איך כמעט הבקעתי גול עצמי? אז מלקון ואני משחקים משחקי וידאו. אני תמיד מנצח. ואז גברת דיבוט מביאה לנו שוקו חם עם מרשמלו קטנים בפנים. אבל חשבתי שאמרת שאתה לא חשוב להם. זה בטח לוקח זמן לכולם לעשות את הדברים האלה בשבילך. נראה לי שאף פעם לא חשבתי על זה בצורה כזאת. חכה כאן, יש לי הפתעת יום הולדת בשבילך. נורטון! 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 נורטון, זה אתה? זה מה שקורה כשמפתיעים את המין החלש. אז איפה נורטון? אין לי מושג, את... בסדר, אל תימתי בי יותר, ראיתי אותו קודם. אתה מכיר את הפארק יותר טוב ממני. אנחנו הולכים למצוא אותו ביחד. אבל... אל תגרום לי להשתמש בזה. איזה ילד מסכן, מסכן. בטח שאני אעזור לך למצוא אותו. כך! וואו, מאיפה הבאת את זה? מוכר גלידה. הוא נתן לי אותם כשאמרתי לו שיש לך היום יום הולדת. אחר כך הוספתי כמה אגוזים של מנשמה מעל. הגלידה ממש טעימה. תודה, טופו. את גדולה. אני יודע, מתוקה, אני מבטיח לך שעושים הכל כדי למצוא את נורטון. אני אטלפן ברגע שנדע משהו. לא היה שום סימן בפארק, למרות שתייר צילם את התמונות החשודות האלה. הבן שלי איפשהו בעיר, ואם אתם לא תמצאו אותו, אני אמצא. תודה, מלקון. נורטון, קום! מנשמה, נעלם! אולי הוא פשוט יצא לטייל. הוא אף פעם לא הולך בלי להגיד. אני חושבת שהוא ברח מהבית. חייבים למצוא אותו לפני שיחשיך. תתנדנד אליי, נוכל למצוא אותו יותר מהר. על החיים ועל המוות. כבר הגענו? תן לי יד. אני סתם מעכב אותך, טופו. זה בסדר, נורטון, אולי נמצא אותו למטה. אני חושבת שאלה העקבות שלו. למים! משהו! הם לא ראו אותו. זה הכל באשמתי. לא נתתי לו מספיק תשומת לב. השתמשתי באגוזים שלו בלי לבקש, ונתתי את המקום שלו. כלומר, ההורים שלי כל הזמן עושים טעויות, וזה לא אומר שלא אכפת להם ממני. אנחנו נמצא אותו. בואי נחשוב. אם הייתי במקומו, הייתי הולך למקום שאני הכי אוהב.
המקום שהוא הכי אוהב זה החורשה. איפה שנפגשנו. בוא נלך. טופו, את יכולה לעזור לי? אני ממש צריך להתקלח. אין זמן. בוא. נורטון! נורטון! רגע! בדיוק ראיתי אותו! איפה? שם, ליד המשחקים. למה שלא תלכי לבדוק? אני אחכה לו כאן בכל מקרה. אתה לא מנסה לברוח לי, נכון? אני? או, לא, לא הייתי עושה את זה. אל תזוז מכאן! שלום, מכשפה. תפסתי אותך צ'ינצ'ית מציקה? מנשמה! איפה אתה? כבר חיפשנו בכל פינה של הפארק. אני לא חושב שהוא כאן. הוא חייב להיות כאן. תפסתי אותך, לא תימלתי ממני הפעם פרא אדם. זה לא זמן טוב למשחקים! אחר כך! שוב היא נעלמה. כבר מתחיל להחשיך. את באמת דואגת לו, הוא אף פעם לא היה מחוץ לבית, לבד בלילה. מה אם הוא הלך לאיבוד? המשפחה שלי בטח דואגת לי גם. לא אמרתי להם אפילו לאן אני הולך. אולי לברוח זה לא רעיון כל כך טוב. מה נשמע? הוא בצרה! בוא מהר! שלום תושבים, כאן ראש העיר בורדן. אני צריך עזרה. אני מחפש את הבן שלי נורטון. הוא בן 10, לבוש סוואטשרט צהוב ומכנסיים כחולים. מה נשמע? תתרחקו ממנו! תעזבו את החבר שלנו! קישטה, תסתלקו מפה! זה מגיע מפח הזבל. אוקיי, למישהו כאן יש תוכנית ב'? לא חשבתי אחרת. כל כך דאגתי. בבקשה, אל תברח ממני שוב, מה נשמע? הדבר היחיד שטוב יותר מחבר זה שני חברים. אני בטוח שהם באו הנה. הם בטח מתחבאים בזבל. תפסתי אותך. חתולים, חמודים. תודה לך ליום הולדת, טופו. אבל אני צריך ללכת הביתה. אבל עוד לא נתתי לך את המתנה שלי. זה לא הדבר החשוב בימי הולדת? מתנות זה כיף, אבל המתנה האמיתית היא הדברים שאנשים עושים בשבילך כל יום. כמו שאני משחק איתך, או במשחקי וידאו עם מלקולם, או כשאבא שלי מתקשר אליי, רק להגיד שלום. אז תצטרך לחזור לכאן גם מחר כדי לחגוג עוד קצת. למה? כי כל יום זה יום הולדת של מישהו. גברת דיבוט! נורטון! הנה אתה! ידעתי שאני אמצא אותך! בוא נחזור הביתה, כולם דואגים לך מאוד! תגיד לראש העיר שהחבילה בידיי והיא בדרך הביתה! הייתי כל כך קרוב, אמא. כמעט תפסתי אותה. הדבר היחיד שתפסת זה ריח רע. תעלה מיד להתקלח. כן, אמא.
מישהו בבית? נורטון, אני כל כך דאגתי לך. אני מחפש אותך שעות. יצאת לחפש אותי? אבל אתה מאוד עסוק, נורטון, אין דבר בעולם שיותר חשוב לי ממך. אני מצטער אם זה נראה כאילו שכחתי את זה. אני אשם, אבא. לא הייתי צריך לברוח ככה. אני אגיד לך מה. למה שלא נסלח אחד לשני וזה יהיה תיקו? עשינו עסק. לא כל כך מהר. אתה יכול לבוא למשרד שלי לרגע? הפתעה! יום הולדת שמח, בן. יום הולדת שמח, חבר. אולי כדאי שאני אתקלח לפני שאני פותח אותן. מה זה? זאת מתנה מטופו. אני בבית! איפה ילד היום הולדת? אמא! מואה, וואו! זה יום ההולדת הכי טוב שאי פעם היה לי! לילה טוב. אל תדאג, מנשמה. נורטון יבוא לבקר מחר.